הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים שכ"א, שכ"ב, אנחנו נמצאים בעמוד שכ"ף, במאמר, כי לא המטיר. בראשית כרך ב', עמוד שכ"א, או תי"ח. אומר לנו למעלה, תו, אמר רבי שמעון כתיב, וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשף השדה טרם יצמח. כי לא המטיר השם אלוקים על הארץ וגומר, וכל שיח השדה אילין, אילנין רב רבין לנטיו לבטר ואבו זהירי. תף י"ח הסולם. עוד אמר רבי שמעון כתוב, וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ. וגומר, וכל שיח השדה אלו הם אילנות גדולים שנטעו, והיו עוד קטנים. והיו עוד קטנים. ועל כן אומר הכתוב, וכל שיח השדה טרם יהיה. מה שהוא אומר זה, אין הפירוש שלא היו כל עיקר, אלא שהיו, אבל היו עוד קטנים. והזוהר מבאר לפנינו, מי הם אילנות הללו, שהיו עוד קטנים, טרם גדלו. זה נקרא, ושיח השדה טרם יהיה בארץ. היה עצים, אבל היו קטנים. תף יוטט. תחזי. אדם וחווה דה בסיטרה דה התברר. מה הייתה מה? לא התבררו אנפין באנפין. מה הטעמה לא התברו אנפין באנפין? בגין דכתיב, כי לא המטיר השם אלוקים על הארץ. וזיווגה לא השתקח בתיקוני כדקאיות. וחד התקנו היידיל תתא, והתדרו אנפין באנפין כדין השתקח לאלה. זה מעניין, טוב, נראה למטה. תף יוטט. בואו רואה, אדם וחווה נולדו זה בצד זה. זה בצד זה נבראו. ושואל, למה לא נבראו פנים בפנים? לכאורה, לא היה יותר טוב שיהיו ישר נולדים באהבה, הזכר והנקבה, אדם וחווה? אומר לא. ואומר בגין, למה זה? מה הסיבה? כי כתוב, לא המטיר השם, אלוקים אתר על הארץ. לא המטיר השם על הארץ. וזיווג דזון, עוד לא היה כתיקונו. הזיווג בין זכר ונקבה לא היה כתיקונו. זה נקרא שלא המטיר השם על הארץ. מי הארץ? מלכות. כשנתקנו אדם וחווה שלמטה וחזרו פנים בפנים, אז נתקנו גם למעלה פנים בפנים. פלא פלאים. מה, בגלל שנתקנו למטה, נתקנו למעלה? אנחנו תכף נראה את זה בהמשך. הוא נותן לנו הערה על זה. ולכאורה זה נראה שמלמטה צריכים להתקן, ורק אחר כך מלמעלה. וזה דבר, לכאורה, אני אומר לכאורה, לא סביר. פירוש. מפרש לנו בעל הסולם, פירוש נפלא. אומר, תחילה היו אדם וחווה דו פרצופים. כי חווה הייתה מבחינת קו שמאל של אדם. דיינו, נמצאת בתוך האדם. קו שמאל שלו. ולא הייתה פרצוף בפני עצמה. לא הייתה עצמאית. חלק מהזכר. והוא מטעם שזיווג זון לא היה עוד בשלמות. שהם המולידים אותם. אז המולידים אותם, שהם זירנפין ונוקווה, לא היו בשלמות, אז הם לא יכלו להוליד אותם כבית פרצופים. מה זה שלמות שלהם? עברנו לעמוד של כ"א. מה זה השלמות שלהם? שהזכר והנקבה נפרדים, ולנקבה יש שלמות, והם באים לזיווג פנים בפנים. אז הוא אומר, בגלל שהזירנפין ונוקווה למעלה לא היו בשלמות כזו, אז גם הם לא יכלו לברור את הזכר והנקבה בשלמות של זכר ונקבה נפרדים. וזה שכותב, כי לא המטיר השם על הארץ, שפירושו, שעוד לא היה זיווג זון על היכנו. כי השם, מה שכתוב, לא המטיר השם על הארץ, כי השם הוא סוד זירנפין. הארץ הוא סוד הנוקבה שלו. דיינו, לא המטיר השם על הארץ, לא היה זיווג בין זירנפין למלכות, ולא נתקדו זון פנים בפנים. ולא נתקנו זון פנים בפנים מטרם שנתקנו אדם וחווה. וקשה. כיצד העליון תלוי בתחתון? מה הוא אומר פה בעצם? הוא אומר, לא נתקנו זון פנים בפנים מטרם שנתקנו אדם וחווה פנים בפנים. זאת אומרת, קודם אדם וחווה יתוקנו פנים בפנים, ורק אחר כך יתוקנו פנים בפנים? אז כדי שלא נשאר עם ידיעה לא ברורה, שלא תיתקע לנו בראש, בשין כף ב' וטור ב' הוא אומר,
אומר ככה, אנחנו נגיע לזה תכף, אבל בכל זאת אני אגיד את זה עכשיו. הוא אומר, הרי ודע בדעת העלייה, שזה בזה תלויים. זון תלויים בפנים ופנים דאדם וחווה, וכן להפך, אדם וחווה תלויים בזון. וכבר נתבהר זה לעיל, שהפנים ופנים דזון תלויים רק בהעלאת מן של אדם. פנים ופנים של אדם תלויים בהמוכין דפנים ופנים של זון. והמוכין דפנים ופנים דזון מוקדמים בהכרח לפנים ופנים דאדם וחווה. זאת אומרת, מה שהוא אומר לנו פה, מה שהוא אומר לנו, שאדם וחווה, לכאורה, היו צריכים לעשות זיווג לפני אדם הראשון. זה לא זיווג, זה זיווג רק להעלאת מן, רק ביקוש מצד התחתון. זה לא יכול להיות שקודם כל התחתון צריך לעשות זיווג ורק אחר כך העליון, אבל כן יכול להיות ביקוש מצד התחתון, ואז זיווג בעליון, ואז זיווג בתחתון. כך זה עובד. אז הוא אומר, לא נתקנו זון פנים בפנים, מטרם שנתקנו אדם וחווה פנים בפנים. אז מה נאמר שנתקנו אדם וחווה פנים בפנים? צריך לומר, נתקנו לביקוש פנים בפנים. לא לזיווג. ולא למוכין. כי לא יכול להיות שהתחתון יהיה לא מוכין, לפני שהעליון יש לו את המוכין. אז זה רק, בגלל שזה כתוב בלשון הזאת, אז הלכנו לשם כדי לראות שבעל הסולם מדייק את זה שם. וטעם הדבר. מסביר את הקשר בין התחתון לעליון. וטעם הדבר כי יש בית עיבורים בשביל כל מדרגה. אשר בעיבור א' הוא משיג וק בלי ראש. דיינו קטנות. ובעיבור ב' משיג הגדלות. עיבור א', כל עליון מעלה את התחתון שלו אליו ומתקנו. בלי שהתחתון יעלה מן. למה? כי אין עוד תחתון. אז הוא לא יכול לעלות מן. אבל העיבור ב', שזה עיבור לצורך גדלות, התחתון, עולה התחתון לעליון שלו מעצמו בסוד העלאת מן. הוא כבר קיים, והוא צריך לעלות מעצמו. בסוד העלאת מן. כי העיבור א', חוזר לדבר על העיבור א', נעשה ב', שהעליון משיג גדלות א'. פנים באחור. שאינו עוד פנים בפנים, אלא במוחין דאחוריים. מוחין דאחוריים, הכוונה היא שהנקבה היא באחוריים, שזה נקרא פנים באחור. דיין שמחזיר אצלו עד ון אלה שנפלו ממנו. הוא בא בתחתון שלו, שאז עולה עמהם גם התחתון. מפת היותו דבוק בעד ון אלה, יסוד אחים בחורים. הרי של עיבור א', העליון מעלה את התחתון. מעלה את הגלגלת הביניים של התחתון, של הרשימות שלו, יחד עם האחב שלו. ועל ידי זה הוא מוליד אותו. ואחר שהתחתון מקבל שם בחינת הקטנות, ורוצה לקבל המוכין, אז עולה אז עוד פעם, שזה נקרא לעיבור ב', עולה למען לעליון מעצמו. שעל ידי זה, העליון מזדבק וממשיך גדלות הבית. הוא מתקן, העליון בזיווג פנים בפנים, הוא משפיע המוכין לתחתון. אז בזכות מה יתקן העליון פנים בפנים? בזכות הביקור של התחתון. אחרי שהתחתון היה קטן, הוא צריך לעלות לבקש גדלות. יש כאלה כל אחד נשארים קטנים. אבל אחרי שהקטן מסיים את קטנותו, הוא צריך לעלות לבקש גדלות. לא גדלות של גאווה. צריך לעלות לבקש גדלות, דהיינו מוכין של פנים באחור בשבילו. כדי שהוא יעשה מוכין פנים באחור שיכול להוליד דברים מצד עצמו, שזה נקרא גדול, הוא צריך שהעליון יעשה פנים בפנים. הפנים בפנים של העליון הוא תמיד באצילות על מדרגת התחתון. ולכן, רוצה לתלות את זה תכף בקשר בין זון לאדם וחווה. אז אדם וחווה שרוצים לעשות זיווג על גדלות, יצטרכו לעלות לזון שיעשו פנים בפנים. הרי שכל עוד שהתחתון לא עלה למען לעליון לקבל שם המוכין דפנים בפנים, גם העליון הוא במוכין דאחוריים. מה זה מוכין דאחוריים? פנים באחור. כי זה מצד אחד מוכין, אז זה גדלות, אז זה לא אחור באחור. מצד שני זה אחוריים. אחוריים זה אומר לא מתפשט לתחתון, אז זה נקרא פנים באחור. בשביל שהתחתון הוא גורם, וסיבה ליציאת מוכין זה פנים בפנים בעליון, למה? כי בלי הביקוש שלו, העליון היה נשאר בפנים באחור, אז לכן הוא גורם, על כן נבחן התחתון שהוא קודם לעליון. כי הקודם ואחר כך
ואחר כך הרוחני פירושו סיבה וסובב. זאת אומרת, שזה שהוא גרם לו, הופך להיות סיבה לכך שיהיה לעליון. זה לא אומר שהיה לתחתון קודם. זה כמו שהשואל את השאלה קודם לעליון. אבל כל זה רק בא מטעם ממטה למעלה. ממעלה למטה כבר הכל היה בעליון. ולכן צריך לומר, שזה שהתחתון שואל שאלה, ואכפת לו, אז שאלת השאלה גורמת לעליון לא לדלו. ולכן תפילה היא דבר חשוב מאוד, כי זה בקשת התחתון מהעליון. ואז זה גורם לתחתון לראות את גדלות העליון. עוד תף כף. אז רק מה ביססנו פה, איזה ידיעה ביססנו פה? שכדי שלעליון יהיה פנים בפנים, התחתון צריך לעלות לבקש ממנו. תף כף. המצב של זון, מתארים שיש להם פנים בפנים בגלל האמן, הם לא אחור באחור? לא, הם פנים באחור. גם הזון? גם הזון. לא מדבר במצב הקביעות. מצב הקביעות הם אחור באחור. ולאחר כך הם מקבלים גדלות א', שזה פנים באחור. שם באזון זה עניין מיוחד. הפנים באחור שמקבלים זה בגלל איסות. הם צריכים להוליד. השלב הבא אחרי קטנות הם עולים למעלה לאיסות ומבקשים גדלות. הגדלות הראשונה שמקבלים זה פנים באחור. אחר כך הם מולידים בפנים באחור את זון בקטנות, ואז האדם וחווה שנמצאים במצב של שדבוקים זה בזה, עולים לבקש גדלות. כשהם עולים לבקש גדלות, אז הם צריכים לעבור לפנים בפנים כדי לנסר אותם. ואז הם מנסרים אותם והם מקבלים פנים באחור. אז הפנים באחור של הזון תלויים בהולדה של בעצם אדם וחווה. הם לא תלויים בהולדה. תמון בהם שהם צריכים להוליד. אם לא היה אדם חווה באופן היפותטי, היינו במצב שרק גרד האצילות זה היה פנים באחור. אחור ואחור. גרד האצילות. גרד האצילות היה פנים באחור. וזון אחור באחור. נכון. אם לא היה צריך להוליד. ולמה צריך להוליד? כי הרשימות שעלו מזד הנקודים, עלו כל הרשימות, כולל זד הנקודים. אז הם צריכים להיוולד. בגלל שיש את הרשימות גם של זד הנקודים שצריכים להיוולד, שנמצאים שם, במלכות האצילות. אז היא חייבת להוליד. יש בה איזשהו כוח פנימי, עד שלא ייגמר אורך כנשים, אז היא רוצה להוליד עדיין. וברגע שהיא הולידה את בנימין, אז היא הבינה שהיא גמרה את כל הכוח שלה, כמר לאורך כנשים. טוב, בוא נראה לה. תף כף. מנה לן, כל הידיעה הזאת, מן המשכן. לכתיב, הוקם המשכן. בגין דה משכן, אחרא, התעקם אימי, ועד זה לא התעקם לתתה, לא התעקם לאלה. ופח הקד, התעקם לתתה, התעקם לאלה. וגין דעד, כאן לא התעקן לאלה. לא התברו אנפין באנפין. הוקרא אוכח. דכתיב, כי לא אם תירשם, אלוקים, על הארץ. ובגין ניחח, ואדם עין, דלא אבא בתיקוני. עוד תף כף הסולם. מאין לנו זה שצריך שהעליון יתוקן לפני התחתון? מאיפה אנחנו יודעים זה? אומר, זה נלמד מן המשכן, שכתוב, הוקם המשכן שמורה, אשר המשכן אחר הוקם עמו. דיינו, משכן של מעלה, שינו כבר. עד שלא הוקם המשכן של למטה, לא הוקם המשכן של למעלה. לכאורה, המשכן של למעלה תלוי במשכן של למטה. גם פה נצטרך לומר אותו דבר. מה נצטרך לומר? תרם שואלה ביקוש. אז רק מה שאומר, לא הוקם המשכן למעלה, למטה מצד ביקוש. לא הוקם משכן למעלה. אבל לא לחשוב, חס ושלום, שלמטה יהיה מוכין לפני שיהיה למעלה. זה לא ייתכן. זה ממש מרידה בעליון. אף כאן, כשהוא קם למטה, דיינו בעת שהשיגו אדם וחווה פנים בפנים, הוא קם למעלה, השיגו גם כן זון של מעלה פנים בפנים. וכבר ראינו מה שכתוב בשין כף ב' בטור ב', שזה רק מצד הביקוש. ומשום שעוד לא נתקן למעלה, דיינו שזון לא נתקנו עוד בפנים בפנים, על כן לא נבראו אדם וחווה פנים בפנים. אז איך אתה אומר לי את זה? אתה אומר צריך קודם למטה. אז אם לא היה למעלה, אז גם לא הותקן למטה, אז מה קודם? על כן לא נברוא אדם וחווה, פנים בפנים. והכתוב מוכיח. איך? כתוב שזון עוד לא היו פנים בפנים. מה כתוב? כי לא המתיר השם אלוקים על הארץ. מי זה השם אמרנו? זירנפין. מי זה הארץ? מלכות. אז הוא אומר, כתוב, כי זה סיבה. לא המתיר השם אלוקים על הארץ.
כי בא, לא היה זיווג הזה, שיורש שלא היה להם זיווג, פנים בפנים, כי השם אלוקים הוא זעיר אנפין. הארץ הינו כבר. ובגין כך, בשום זה מסיים הכתוב, ואדם עין, שפרושו שלא היה כתיקונו פנים בפנים, אלא דו פרצופי. דהיינו שחווה הייתה באחוריים, זה אדם הראשון. עוד תף גף א', כן. תף כף א', וחד ישתלם התחבה, ישתלם אדם, וקודם לכן לא ישתלם, ורז הדע, דעת כאן לא הית עוד סמך בפרשת, ואף על גב, תחבריי אמרו, אבל סמך דע עזר, ודע עזר דלילה, דיתה דרלילה אנפין ואנפין, תחר בנוקבה, הסתם ארדה לקבל דע, ודאי. סמוכים לעד לעולם עשויים באמת וישר. סמוכים, דעת חר ונוקבה. דינו סמוכים כחד התף כף א' הסולם. וכאשר נשלמה חווה, דיינו שננצרה ונתקנה עמו פנים בפנים, אז נשלם אדם. זאת אומרת, במצב, צריך לומר, בהשלמת כלים של פנים בפנים, הנקרא מוכין דחיה, כבר כותב אומר לכם את הפירוש הסופי, דחיה, אז ננסרה חווה, והעלו ביקוש למוכין. ואז חזרו זון, פנים בפנים מצד המוכין, והשפיעו לאדם וחווה. אם כי תרם היה שבת, חטאו. והיום הם חכים לשבת, הם מקבלים את הפנים בפנים האלו. וקודם לכן לא נשלם האדם. פירוש. כי חווה נבחנת לתחתון כלפי האדם. ועל כן היא סיבה ליציאת מוכין של אדם. למה? כי כל תחתון הוא גורם לעליון ביקוש. והביקוש זה כמו שאלה ושכתוב מתלמידה יותר מכולם. והגוף גורם לראש לבחינת הדעת. איזה דעת? המתפשט. המתפשט. כן, אבל אנחנו מעניין אותנו דעת המתפשט. כי הוא... הדעת הנעלם זה כמו פנים באחור, ודעת המתפשט זה כמו פנים בפנים. אז אנחנו מעניין אותנו, זה נכון שיש גם דעת הנעלם, אבל דעת המתפשט הוא שחשוב לנו. ועל כן היא סיבה ליציאת מוכין של אדם, כמו שנדבר לאל בסמוך, בכל עליון ותחתון, והוא סוד מה שלא כתוב, ורז הדע הלאה. והוא סוד מה שלא כתוב עד אתה עוד סמך בהפרשה, כי סמך יורה על הנוקבה, והוא עוד הייתה, והיא צריך להיות, והיא עוד הייתה נכללת באדם, בסוד דו פרצופים. אז אין לה עצמאות לבקש. מה שאומר בפרשתה, מה שאומר בפרשה, ואינו אומר בתורה, ומשום שבפרשה הקודמת, יש עוד סמך. למה הוא אומר ולא נזכר בפרשה עוד סמך? הוא לא אומר ולא נזכר בתורה עד כאן עוד סמך, אלא בפרשה הזאת היא לא הוזכר. פרשה הקודמת כן הוזכר, כי כתוב הסובב, יש סמך במילה סובב, סובב את הארץ, על, שנכתב עוד בפרשה הראשונה. ורק בפרשה זו של בריאת האדם ולתולדות אדם, לא נמצא סמך עד ויסגור בשר תחתנה, את הסמך של ויסגור. זאת אומרת, הוא אומר משהו מאוד מעניין, הוא אומר, העוד סמך, אם היא מוזכרת בתורה, יש עניין של סמיכה. ואם יש סמיכה, ואם יש סמיכה, אז זה מראה שהתחתון, שהנוקבה, כבר נפרדת, ויכולה לבקש ביקוש. והיא נסמכת על האדם.
אז הוא אומר, לא נמצא סם אחד ויסגור בשר תחתנה. עברנו לעמוד שין כף בית, ואף על פי שהחברים אמרו שהיה לו נוקבה לאדם הראשון, מטרם שנתקנה חווה, שנקרא לילית קדמה, ואם כך, היה לו סמך קודם שנברא החווה. אז היה לו נוקבה לאדם הראשון. מי הייתה הנוקבה שלו? מי? לילית. לילית היא נקראת חווה הראשונה, שזה כנגד העולמות זד הנקודים, מלכות, מלך המלכות של זד הנקודים. הייתה, אבל נשברה. אומר לכאורה, היה לו רצון לאדם הראשון קודם שבה החווה, שהיא רצון של צמצום בית. אבל זה לא עזר כנגדו. אז אומר, אם היה לו אישה קודם, אז כן תכתוב סמך. אומר, לא, אני לא אכתוב סמך. למה אני לא אכתוב סמך בפרשה? למרות שהייתה לילית, כי היא לא סמיכה. היא לא סומכת את אדם הראשון. ואף על פי שהחברים אמרו שהיה לו נוקבה לאדם הראשון מטרם שנתקנה חווה, שנקראת לילית קדמה, ואם ככה היה לו סמך קודם שנברא החווה, מתרץ. אבל סמך פירושו עזר, והיינו העזר של זון למעלה, אחר שהוחזרו פנים ופנים, שאז תחר ונוקבה הסתמך דה לקבל דה, כשהם פנים, אז מי סומך את מי? הזכר את הנקבה או נקבה את הזכר? מה? זה לזה. זה לזה, נכון. זה לזה. כשהם פנים ופנים מבחן אשר הזכר והנוקבה נסמכו, זה כנגד זה. זאת אומרת שהם סומכים זה את זה, וזה הכוח שאליו צריך להגיע. כלומר שמחזיקים, מחזקים אחד לחברו. כי כמו שהנוקבה מתחזקת מן זירן ולמור חסדים, כן, אז ירדנו להתחזק מן הנוקבה בהערת חוכמה, וזו השלמות של הקשר. זה השלמות של הקשר, זה נקרא פנים ופנים, כמו שמסביר בחלק תטווה, בעל הסולם. ודה, ודאי, סמוכים לעד לעולם עשויים באמת וישר. סמוכים, דה, תחר ונוקבה, דינו סמוכים כחדה. ודאי סמוכים לעד. סמוכים פירושו של זכר ונוקבה סמוכים ביחד, דהיינו שהם פנים בפנים. ובזה מתרץ, מה שלילית לא נקרא הסמך, כי לא גרמה למעלה בחינת עזר, שפרושו מוכרית לפנים בפנים. אז מי שרוצה אישה, שהעזר הוא רק מצד לילית, רק מצד הסיפוק העצמי, הוא לא יוכל לקבל אישה אמיתית. למה? כי זה לא נותן את הכוח של הסמיכה. סמיכה אמיתית היא עזר כנגדו, שהיא הכוח לסמוך אחד לשני. שיש מלמטה ביקוש של הערת חוכמה, שיש שאלה, מצד הגוף של הערת חוכמה. אבל אם יש ביקוש מהגוף רק של סיפוק אישי, רצון לסיפוק אישי, זה לא סמך. אלא מה זה? לילית הרשעה. לכן צריך סמיכה גם של אדם מצד עצמו, של הגוף שלו, של הרצונות הגופנים שלו, שלא יהיה רצון לסיפוק, אלא רצון לחוכמה. ואז אישה שמייללת כל הזמן, לא טוב, לא טוב, לא טוב, מה הסימן? לחתולה של לילית, וזה לא סמך. אלא מה זה, מה גורם, למה זה גורם? לשבירת הכלים. לחורבן בית המקדש. לחוסר היכולת לבוא לפנים לפנים. וזה הערס של כל העולם, וכנגד זה אנחנו נלחמים. כל אדם בתוך עצמו. כן. מאיפה השם הזה לילית מגיע מטרם החטא בכלל? זה מדובר עוד לפני שנולדה חווה. מה זה לילית? שאלה ראשונה. מהו זיווג? מה ההבדל בין זיווג אחור באחור, פנים באחור ופנים בפנים? שאלה שנייה. מה הכוונה שאין פנים בפנים לעליון טרם שיש פנים בפנים לתחתון? בסוגריים, ראה שין כף בית, טור בית למעלה. שאלה שלישית, מהי הסמיכה? לא, סליחה, מדוע נכתבה אות סמך בפרשה השנייה רק לאחר שהיה פנים בפנים בין אדם לחווה?
שאלה רביעית, מהי הסמיכה האמיתית בין זכר לנקבה, ומדוע לילית אינה מייצגת סמיכה זו, וכיצד זה נוהג בך? עד כאן היום, תודה רבה.